זה הזמן לקבל בברכה את משחקי ההשלמה שנדחו בגלל התפרצויות הקורונה. והיום אנחנו בקריית שמונה הקפואה שתארח את מועדון ספורט אשדוד. כמה טבעי זה שדווקא בשבוע שבו רן בן שמעון מבטיח את עתידו באשדוד אחרי הצלחה מרשימה, הוא חוזר אל המקום שבו זכה באליפות וקיבע את מעמדו כאחד המאמנים המובילים בישראל. אגב, מאז אותה אליפות אדירה של קריית שמונה, אשדוד לא הפילה לפלייאוף העליון, והיום ניצחון מול הקבוצה החסרה והעיפה של קובי רפואה יכול להבטיח לאשדוד מקום רשמי בין שש הראשונות בשלב מאוד מוקדם של העונה. רגע, איזה יופי של כדור של חמודי כנען, איזה יופי של יציאה של אשדוד כשהכדור הולך למונטרי, מונטרי מוציא שם רוחב, ובקיוקו, שזהו אג'יי שמפספס, אג'יי עם פספוס כאן. מטורף, מחמישה מטר, יציאה מדהימה למתפרצת, תראו, הכל טק, זה מאפיין טק בנגיעה. זה מאפיין את משחק ההתקפה של ממסמך אשדוד. זה כמה איפות קרוב. כמעט נוגע בכדור, בכל מקרה זה שער. ספורי לא מגיע, והנה הזדמנות להתקפה מסודרת של קריית שמונה, אולי עכשיו עם דור אלו שמגביה, והנה יום ראשון אל המסגרת של שקר, זה לא נגמר, רוטשט על הריבאונד, קרן קריית שמונה, ברוכה הבאה אל המשחק, עירוני קריית שמונה. הוא יצא בנגיעה הראשונה בכדור, הוא נכניס את הכדור פנימה, אבל הוא הוביל אותו. אמנם הוא שחט פה ביתת קרן, אבל היה חייב יותר מהר. השאלה אם נתחיל לקבל את האותות של זה. רגע, טעות שם, טעות של קהת, וספורי נבלם על ידי בקיוקו, לא נגמר. יש הדבר המעניין באשדוד של השנה, וואו, איזו השתחררות של חמודי כנען, וואו. קהת יצא בצורה... בואו נראה רגע עכשיו את הכדור לעברו של אייפורד, צריך לסיים את זה, אייפורד בתוך הרחבה, אייפורד! זוגס ברקוס מונע את ה-1-0 של אשדוד. איזו יציאה ואיזה דריבל של נען, כן. קהת עשה פה יציאה מאוד בזיזה, הוא הפקיר את העמדה, הוא רץ מהר מדי, הוא היה צריך לעצור. ספורי. את התנועה לעומק, זה מגיע לאייפורד, מצב נהדר, אייפורד הולך לבד ומסיים ברישול. אג'יי אייפורד עם מצב שני בתוך הרחבה, מגיע למצבים אייפורד. כדור עומק יפה הוא מקבל, עוד יציאה כמעט קטלנית של אשדוד למתפרצת, צריך לומר, יופי של כדור נותן כאן רמזי ספורי. בואו נראה רגע את חמודי כנען, תראו איזה סיבוב הוא עושה. חמודי כנען עם הפנים אל השער, צריך לסיים! הביתה לא מספיק טובה, ברטקוס לוקח. דקה. בואו נראה עכשיו את אייפורד על סף הרחבה, אייפורד פורץ, משאיר את זה נהדר! ספורי! איזו החמצה! איזו החמצה! רמזי ספורי צריך היה לחגוג כעת את שער הבכורה שלו במועדון ספורט אשדוד. לא את הגוף, טיפת למסגרת. מה זה? יופי של יציאה, תראה, בקיוקו עם העקב לאג'יי, שמוציא נפלא. כן, יופי של התקפה, מחמצה של 100% שעה. אוואני. כנען, עכשיו מכניס את זה נהדר, והנה אייפורד! לא מצליח להבקיע גם הפעם. כדור נעצר על ידי ברטקוס, והייפורד יכול היה לחגוג הופעת בכורה בהרכב האשדודי בליגה עם שלושה ער היום כבר. לא, זה סגירה פה של מי גולש? נחמיאס. וואו. חוץ, טריקי מאוד מול אחת הקבוצות הכי טובות העונה בליגה הלאומית. אבל רגע, בואו נראה עכשיו את אשדוד פעם נוספת. זהו בקיוקו. מה עושה בקיוקו? עושה לסדר לעצמו מצב ביתה ברגל ימין, בועט, נבלם בידו של אלו. לא יכול לשחוק פנדל. השופט אומר, ראיתי שזה נגע ביד, אבל זה לא פנדל, בדיוק כמו שאתה אומר. רוטשט לא היה במשחק בכלל. הנה, קהת נשלח קדימה, משאיר את זה מצוין, עבדאללה חלאיכל, הנה! הנה, בדיוק כמו בסיבוב הראשון! אשדוד עדיפה, אשדוד איכותית, אשדוד מחמיצה ומחמיצה ומחמיצה, וקריית שמונה חוגגת! עבדאללה חלאיכל מעלה את קריית שמונה לעיתון בדקה ה-60. ביתה טובה, ביתה טובה. מדהים. זה הכדורגל. ראית? מה פתאום, איזה שטויות. שיפוט מצוין עד אתה, אפס השפעה על המשחק, והנה, האם קריית שמונה תעשה זאת שוב? כן! תוך שתי דקות! איזו עקיצה מופלאה, עקיצה.
קבוצה ב-120 שניות, זה מה שקריית שמונה עושה כאן. וההיסטוריה חוזרת על עצמה עם 2-0. וואו. והנה רק בן שמעון קורא לשחקני הספסל שלו. לפני כמה דקות שקובי נפואה לא צריך להסתפק בנקודה. חליכה, חליכה, נמשל שני. כן, כן, כן. מתעסקים בשופט, נרדמים בהגנה, אשדוד. איזה דבר, אבל פה זה היה פרגון גדול והתקפה מתפרצת, נהדרת. שקר, איזה יופי של מבצע. כן, מבצע גדול. הוא נראה את גורדנה, לספורי, מכניס את זה לדין דוד, מצרף יפה את זה סאנו. הוציא את הרוחב, מי מצמק? הנה, אשדוד חוזרת למשחק, סתיו טוריאל. טוריאל. דוחק וחוגג, שער בכורה בליגה הבכירה. הכל התחיל... ילד שגדל במכבי יפו. הכל התחיל מהטעות של קיאט. נכון. איבוד כדור שטותי. אסור לו לאבד כדור כזה. הכל התחיל מהטעות של קיאט. עכשיו יש... זה גם מה שקובי רפואה אומר לעצמו, הכל התחיל. ללא תוספת זמן, יש עוד 13 דקות. זה הרבה זמן, ואם הם תמשיכו ככה לשחק, אז הם יספיקו גם את שער השוויון. גורדנה, דין דוד, מונטרי, כל קריית שמונה מתגוננת, מתבנקרת, דין דוד מניף את הרגל, החוצה. צריכים לצאת יותר לכיוון מרכז המגרש, הם עומדים מההגנה, כולל שני הבלמים, עומדים על קו ה-16, מזמינים את... את ממסם החשדות לתקוף ולתקוף ולתקוף. אשדוד שקטה כאן בהגבהה, אבל יש לה את גורדנה שמונע מתפרצת. והנה עכשיו דין דוד דוהר כל הדרך אל השוויון, דין דוד! איזו החמצה. כדור בסופו של דבר מורחק לקרן. את כל האגף הימני, איפה היה המגן הימני, איפה הייתה הסגירה שם? זה הפקרות. בבקשה, רן, זה לא יעזור.